ארגון ידידים, אני רוצה לברך אתכם על זה שנבחרתם להדליק משואה בחגיגות יום העצמאות במדינת ישראל. בהחלט ארגון שתורם רבות כל הזמן, בשגרה, בחירום, בהחלט תוספת משמעותית לחברה הישראלית, ואנחנו גאים בכם, ואין ספק שהדקת המשואה זה נדבך קטן בהכרת התודה והטוב למה שאתם מחזירים לחברה שלנו ולעם שלנו. אז לישראל ידידים, מנכ"ל הארגון, יושב ראש הארגון, ולכל החברים, לכל המתנדבים ולכולם, יישר כוח על מה שאתם עושים. גאים בכם, תודה רבה על הכל.